אז אחרי שהמשא ומתן בלוקסמבורג מסתיים, צריך להתחיל לדון גם באישור שלו. יותר נכון, לא לדון, אלא פשוט לאשר את מה שהוסכם. אז כמו שאמרנו, המשא ומתן היה די מהיר, והוסכם בדיוק התנאים שבהם מדינות מצטרפות, התאריכים, לוח הזמנים והכל. ולכן שנת 1972 הייתה השנה שבה מדינות אירופה צריכות לאשר את ההצטרפות. לפני שבכלל אנחנו פונים אל ארבעת המדינות ובקשות מהם לבדוק את ההצטרפות, צרפת היחידה שהיא עושה בעצמה משאל עם על צירוף ארבעת המדינות. המשאל הזה התקיים גם ב-1972. 68% מאזרחי צרפת תמכו בהתרחבות הצפונית, ואחרי שצרפת בעצם אישרה את זה, היה אפשר להמשיך הלאה ולבקש מארבעת המדינות לאשר את זה גם כן. עכשיו, אישור האמנה במדינות המצרפות לא היה אחיד. כל מדינה בחרה בצורה אחרת לאשר את ההצטרפות, בעוד שבריטניה בעיה, השלטון השמרני העדיפה לעשות את זה דרך הפרלמנט, שבאופן עקרוני או באופן היסטורי בדרך כלל מפלגות שמרניות בבריטניה לא אוהבות לשאול את העם, לפי ההיגיון שלהם הם קיבלו את הסמכות מהעם בבחירות, זה משאל העם האמיתי, לכן השמרנים בבריטניה לא פנו לפרלמנט, לא פנו לעם, הם פשוט אישרו את האמנה בפרלמנט ובעצם אישרו את הצטרפות בריטניה לקהילה האירופאית בפרלמנט. אירלנד, נורווגיה ודנמרק החליטו ללכת למשאלי עם ולאשר את זה שם, כאשר כל המדינות האמינו שבעצם לא אמורה להיות בעיה ושזה יעבור באופן די חלק. כאשר המדינה הראשונה שהלכה למשאל עם הייתה אירלנד, שבה משאל עם עבר ברוב גדול, 83.1 הצביעו בעד, יש לכם פה טוען הפוסטר מאותו קמפיין בחירות שמנסה לשכן את הציבור להצביע בעד. דנמרק הצביע עם 63.3%, גם כן בעד הצטרפות בעד, אפילו עם אחוזי השתתפות בבחירות הרבה יותר גבוהים מאשר באירלנד. כאשר המדינה השלישית שדילגתי עליה, שזה נורווגיה, בעצם הצביע בין אירלנד לבין דנמרק. זאת אומרת, אילן הייתה הראשונה, דנמרק השלישית ונורווגיה השנייה. אז למה בעצם דילגתי עליה? דילגתי עליה כי נורווגיה הפתיעה גם את עצמה וגם את מדינות אירופה, והיא דחתה, או יותר נכון, העם הנורווגי דחה את משאל העם, או דחה את הרצון להצטרף לקהילה האירופאית. 53% מהנורווגים הצביעו נגד, אמנם רוב קטן, אבל רוב שמספיק. ואתם רואים פה אחד מהפוסטרים שליוו את משאל העם כנגד ההצטרפות לקהילה. אז למה בעצם נורווגיה דחתה את משאל העם? איך יכול להיות שנורווגיה בעצם מגישה בקשת הצטרפות כבר ב-62-61 ביחד עם אותם ארבעת מדינות? הממשלה שלה תומכת באופן מאוד חזק בהצטרפות לקהילה, ובסוף העם בא ואומר לא. אפשר להגיד שזה קשור לכמה גורמים שהצטרפו להן יחד. הראשון זה העצמאות והריבונות של נורווגיה. נורווגיה מראש היא מדינה די צעירה ביבשת האירופאית. יש לו את הסיפור של הכיבוש השוודי לפני זה, במלחמת העולם השנייה גם. ולכן העם השוודי היה די חרד ודי חשש לגבי עצמאותו וריבונותו. הוא לא ידע לגמרי מה אומר אותה העברת סמכות לקהילה האירופאית. ויש שם רגש מאוד פטריוטי שגם היה חלק מהסיפור, אבל מה שבאמת היה כאן, שני הדברים הכי משמעותיים, זה דייג והנפט בים הצפוני. הנושא של הדייג היה בעצם הפחד שאם הקהילה האירופאית תוקם, או בתי החולים ברוקמה, אם נורווגיה תצטרף לקהילה האירופאית, זה יעלת את נורווגיה בעצם לתת זכויות דייג די שוויות ודי שוויוניות לדייגים משאר מדינות הקהילה האירופאית. נכון, זה חלק מהרעיון של השוק המשותף, וזה חלק מהרעיון של הסחר החופשי. מכיוון שהנורווגים לא רצו לתת את שטחי הדייג שלהם, קם לובי מאוד מאוד חזק של דייגים ושל כל הענפים הקשורים לזה, שבעצם גם התנגד למשאל העם וגם הצביע כנגדו וגם שכנע אחרים לעשות זאת. בעיה השנייה שנוצרה, באותם שנים בדיוק מתחיל להתגלות הנפט בים הצפוני. זה השנים שבהם נורווגיה מתחילה לגלות, לא רק שם, גם בסקוטלנד ובעוד מקומות, אבל בעיקר בנורווגיה, שהים הצפוני מלא במשאבי טבע, נפט, גז ואחרים, והתחיל להיות סוג של תחושה שאולי נורווגיה יכולה בעצם לבדה
להפוך למעצמה כלכלית, היא לא צריכה את הסחר עם אירופה, ואם היא פשוט תשקיע מספיק ותפתח את אותם משאבי טבע, היא תוכל להפוך למעצמה כלכלית באופן עצמאי, דבר שעם השנים בעצם די קרה. למרות שנורווגיה לא הצטרפה לקהילה האירופאית, היא נורווגיה אחת העשירות ביותר לנפש היום באירופה, והיא מעצמה עולמית של נפט וגז. אז בסוף מתוך ארבעת המדינות רק שלוש מצטרפות לקהילה האירופאית, בריטניה, אירלנד ודנמרק, נורווגיה נשארת בחוץ, זה לא תהיה הפעם הראשונה, האחרונה בעצם שהנורווגים רוצים להצטרף, אנחנו נגיע לזה בהמשך, יהיו עוד פניות להצטרפות ויהיו עוד משאלי עם, אבל לפחות ל-1993 נורווגיה נשארת בחוץ. ואחרי שכל המשאלים האלה מואשרים, מגיעה בסוף ההצטרפות עצמה, ינואר 1973, בעצם ההתרחבות יוצאת לפועל, הקהילה הופכת משש מדינות לתשע, אבל צריך להגיד פה משהו חשוב, המדינות האלה לא מצטרפות בצורה מלאה, גם בריטניה, אילן מצטרפת בצורה מלאה, כי זו אילן, מדינה קטנה, לא משמעותית במיוחד, בטח לא אז, זה לא אילן של היום, אבל בריטניה ודנמרק הן מדינות שיש להן גם קולוניות ומושבות מעבר לים, ויש להן גם מערכת של בין בית המלוכה לבין המדינה, ולכן לא כל הטריטוריות ולא כל השטחים הצטרפו לקהילה האירופאית באופן מלא. בריטניה בעצם החריגה את הטריטוריות הבריטיות שמעבר לים. זה דבר שהוא די ברור, כי גם הקהילות האירופאיות, שאר המדינות בקהילה האירופאית עשו את זה, כמו צרפת, הולנד ואחרות. אבל בריטניה גם החריגה את שטחי החסות של הכתר, שטחים ששייכים בעצם לכתר הבריטי, אבל לא בהכרח לבריטניה עצמה. אנחנו ניכנס בדיוק למה ואיך זה עובד מבחינה סמכותית ולמה זה היה עדיף או לא עדיף להוציא אותם החוצה, אבל רק תדעו שבעצם שטחי החסות של הכתר הבריטי נשארו מחוץ לקהילה האירופאית. שטחי החסות זה בעצם האימן בים האירי או איי התעלה כמו ג'רזי, אלה שטחי החסות שנשארו מחוץ לקהילה האירופאית. כאשר גם דנמרק עשתה אותו הדבר, איי פארו שאנחנו מכירים בעיקר מהכדורגל נשארו מחוץ לקהילה האירופאית, הם לא רצו להצטרף לדנמרק ולקהילה, כאשר איי פארו זה גם מאוד קשור לנושא של דייג, אבל גם קשור מאוד לנושא של עצמאות, הם רק השיגו אוטונומיה מדנמרק, הם לא רוצים לוותר עליה עכשיו ולהחזיר אותה לקהילה האירופאית. מצד שני היו שטחים שכן נכנסו, גיברלטר ששייכת לממלכה המאוחדת לבריטניה כן הצטרפה לקהילה האירופאית, וזה עדיין לפני שספרד ופורטוגל בקהילה, שימו לב, בעצם יש לך שטח של אירופה, בקצה הדרומי של האי האיברי, לפני שהאי האיברי בעצם הוא חלק מהקהילה האירופאית, וגרינלנד החליטה גם להצטרף לקהילה האירופאית, כמושבה בעצם, כסוג של חלק מהכתר הדני. גרינלנד תצא בסוף, אחרי כמה שנים מהקהילה אנחנו נגיע לזה, בעצם עשור מאוחר יותר, הגרינלנדים החליטו שהם לא רוצים להיות חלק מהקהילה האירופאית, אבל זה בסופו של דבר איך שהמצב היה. בהתרחבות הראשונה הצטרפו בריטניה, דנמרק ואירלנד, כאשר בריטניה ודנמרק חלק מהמושבות כן וחלק מהטריטוריות לא.